הפודקאסטים של חמש רדיו, הפודקאסט האולימפי עם מירי נבו ועודד אלפרין. שלום עודד אלפרין. שלום מירי נבו. Uh, הפודקאסט האולימפי שלנו מתכנס היום uh, בתום אליפות אירופה בשחייה, הטובה ביותר בתולדות המשלחת הישראלית אי פעם. בפער. בפער של... כאילו, אה, אין היום מדליה? אה, אתה יודע, כזה. רק שני גמרים במקום רביעי? טוב, חבל שפתחנו את הטלוויזיה בכלל. כן. שלום, גיא ברנע. שלום, מירי נפור ועודד הלפרין. פרשן ערוץ הספורט ושחייה, כמובן, שחיין עבר בעצמך, עומד על פודיום באליפות אירופה בעצמך. תשמע, זה מטורף מה שהיה באליפות הזאת. אנחנו מדברים על שבע מדליות וכמה ו... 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 גמרים? אתה... ספרת כמה גמרים? אין לי פה אפילו את המספר הזה, אבל uh, כן, שבע מדליות, uh, שמונה סיעי ישראל, שלושה קריטריונים למשחקים האולימפיים. זה בעצם, ה... אנחנו תכף בטח נרחיב על זה, אבל זה, זה האינדיקציה הכי טובה לכמה איכותית הייתה הנבחרת הזו ו... ואיכות התוצאות שראינו פה, כי... זה לא סוד, לא, לא הגיעו כל הנבחרות. אף פעם זה לא קורה במשחקים, באליפויות אירופה שהם בשנה של משחקים אולימפיים. עכשיו עוד יותר, כי זה ממש היה חודש לפני, זה קרה בגלל כל מיני תחרויות אחרות שנדחו והתעכבו, וזה דחף את זה קרוב. בעצם לא היה את צרפת. איטליה. ספרד. בריטניה. אוקיי. כן, כבר, זה כבר. מדינות שיודעות משהו או שניים בסיעה. רוסיה כמובן, בלי שניים. קשר, לא יכולים. לא רוסיה חולים. לא תהיה גם. נכון, בודדים אולי יוכלו לשחות. כן. אבל לא הנבחרת, נכון, אז, אז uh, יש שם הזדמנויות ל, למדליות, והיו שם הזדמנויות לשחות קצת יותר קל בבוקר, לשחות קצת יותר קל בחצי גמר, להעמיד רביעייה uh, שונה בבוקר, ואז להביא שחיינים או שחיינות פרש uh, להצגת גמרים. מלא פריבילגיות ששמורות בדרך כלל למעצמות הכי גדולות, uh, ניצלנו את זה, וקיבלנו את התנאים הטובים לשחות זמנים ממש מהירים. כל הדברים האלה פשוט uh, התחברו ביחד. אלו הכוכביות ששוב, חייבים, אנחנו פה ב... בטח בפודקאסט הזה אנחנו נשמור על הפרופורציות הראויות של מה שראינו בשבוע הזה. לגמרי, כי אתה יודע, השאלה שנשאלתי הכי הרבה פעמים בשבוע האחרון הייתה, נו, אז אנסטסיה גורבנקו היא מועמדת למדליה בפריז או לא מועמדת, ואני צריכה להתחיל להסביר את כל המשנה. את כל ההיסטוריה. ואת כל הזה, ופה חלק לא הגיעו, ואז נגמרת השיחה, אה, ביאסת. כאילו, לא התכוונתי, אני אומרת להם, משחקינת אדירה, אדירה, הדירה, אדירה, ויכול לקרות את המצב, אבל יותר טוב לא, אבל בסופו של דבר יש פה, יש פה כמה אלמנטים, גם דיברתי על זה נגע ככה לפני, שלכל שחיין פה, או להרבה מהשחיינים פה, היו מטרות שונות ומשונות בתוך האליפות הזו. נדבר על גורבנקו, ניתן לה פרק נפרד, אבל למעשה לא, לא הייתה לה שום מטרה, היא באה רק בשביל ההכנה שלה. היו פה סכנים שרצו קריטריון אולימפי. היו פה כאלה רצו שלא הוכיח מצוינות כדי להתקבל לאחת מרביעיות השליחים. יש לנו הרבה רביעיות שליחים, ועוד לא סגורים כל המקומות. אגב, בזמן שאנחנו מדברים, עדיין לא הודיעו באיגוד השחייה על סגירה סופית של המשלחת. אני מניח שזה יהיה מחר או בימים הקרובים. כן, כרגע יש את גולובטי ואת ספיץ ואת סולובייצ'יק בעצם. נכון, למרות שדי ברור לנו מי... שמורז. מורז בארבע מאה מעורב מיקס וגליבינסקי הצעיר בארבע מאה החופשי, סליחה, אצל הגברים אה, ואתה ממש צודק, היו כל כך הרבה מטרות, מעולם לא היה לנו כזה דבר שמגיעים לתחרות שהיא לא התחרות מטרה של כולם והנבחרת והקבוצ... בעצם מחולקת לאלה שכבר עשו קריטריון לפריז ורק באים ככה להתחמם קצת ולשחוט איזה מסחה או שניים Uh, היו את אלה שמחפשים את הקריטריון, וראינו באמת שלושה שעשו את זה. זה ה-outcome הכי מוצלח שראינו מהתחרות לדעתי. Uh, והיו גם uh, צעירים שפעם ראשונה משתתפים באליפות אירופה, ובגלל החוסר עומק הזה הצליחו להפיל שלבים ולהגיע לחצאי גמר ולעשות דברים uh, ממש יפים מבחינת הדירוג ולקבל הרבה קפיצות למים. ברמת הסיכום, אז אמרת, שתי מדליות זהב יש לגורבנקו ב-200 ו-400 מעורב אישי. אישיות, כן. Uh, לאה פולונסקי, עם מדליית כסף ב-200 מעורב אישי. נכון. פיצ'וגין עם ארד בחמישים חזה וסי ישראלי. ומרון uh, פולונסקי עם כסף נכון. ב-200 מעורב אישי. נכון, ועוד, שני, ועוד uh, 200 כפול 4 חופשי נשים ו-100 כפול 4 מעורב אישי uh, במיקס. לא, איש, לא אישי, אלא מעורב, מעורב מיקס. מעורב מיקס, מיקס, סליחה. כן. Uh, ו... ויש לנו את האלה שכבר אנחנו סגורים, כבר שהצטרפו למשלחת, שזה כמובן גרצ'יק ורון פולונסקי ולאה פולונסקי, בכלל רואים אורות במשפחת פולונסקי ביומיים האחרונים. כן. האם נכון להגיד שרון פולונסקי עשה בעצם את התוצאה הכי איכותית מבין כל מה שראינו פה? אני שם לא במדליה, ברמת הקריטריון הוא עשה 1.57.01. זו תוצאה מטורפת שלו. אני חושב שאפילו הוא לא ציפה שהוא, שהוא יצליח לעשות את הקריטריון ככה. Mm -hmm. אני, אני חושב שכן. Uh, אני חושב שזו התוצאה שהכי הפתיעה אותי בכל התחרות הזו, ואני מניח שכל מי שעוקב uh, אחריו, אחרי הנבחרת, גם אותם. Uh, זאת הייתה משימה מאוד מאוד קשוחה. גם ככה היה לו שיא ישראלי מאוד איכותי, דקה 57-99, תוצאה שהביאה לו את המקום התשיעי באליפות העולם בבודפשט. והקריטריון האולימפי היה יותר מהיר מהשיא הישראלי, שהוא בעצם מקום צ'י בעולם. זה בגלל שהייתה איכות מטורפת בטוקיו, וזה במרכאות דפק את כל השחייני המעורב למחזור הזה. אז הוא היה צריך לשבור את השיא הישראלי שלו בשביל רק לקבל כרטיס לאולימפיאדה, ואחרי איך שהוא נראה בשנים האחרונות, שהוא לא כל כך התקרב שוב מאז התוצאה הזו לשיא שלו, לבוא ולצפות שבחצי גמר... בזמן שגם אה, מי שצפה, היה שם סערה, אה, אה, ועצרו את התחרות, והיו ברקים, והיה גשם. כשהוא קפץ למים, היה גשם ורוחות, ראו את הדגלים שם, מתנופנפים, בריכה פתוחה כמובן. אה, אני לא מבין מאיפה הוא הביא את זה. הוא שחה שם ספליטים מדהימים, וקיזז שנייה מהשיא שלו. שנייה שלמה. אבל מכיוון והוא עשה עוד פעם, גם בגמר, שסיום עם מדליית כסף, גם אז הוא עשה תוצאה ממש טובה, שהרבה יותר טובה מהשיא הישראלי שלו, אני חושב שזה עוד יותר... השיא הקודם, כנראה שהוא שבר אותה, נוסח אופטימיות, שזה לא הייתה הבלחה חד פעמית, שבאמת יש לו את המהירות הזו אצלו, ואת היכולת לעשות דברים, אני לא אגיד, שוב, הוא לא גורבנקו, כן? אבל דברים מעניינים מאוד שהוא יכול לעשות, אם יגיע באמת לרף התוצאות הזה פעם נוספת. אני גם חושב. אני חושב שלקבוע תוצאה כזו איכותית ערב אחרי ערב, בטח להגיע אחרי... בחצי גמר זה היה פיק מטורף, רגשי, אמוציונלי, אתה חותם משהו שרדפת אחריו שלוש שנים, ולשמור על הקול שלך, ולהגיע למחרת, וללכת שם ראש בראש עם הוברט קוש, אלוף אירופה המכהן ואחד השחיינים הכי מוכשרים היום בעולם, פולונסקי ממש ביסס את עצמו שם בצורה מדהימה. אז אני רוצה, אתה יודע, להסתכל עוד רגע עדיין במבט המקרו. כי בכל זאת אנחנו רואים כאן, דיברנו על כמות מכובדת של שיאים ישראלים וספורטאים, שלושה ספורטאים שעשו קריטריון אולימפי. אז משהו, זה מעבר לאליפות בכוכבית. זאת אומרת, קורה כאן משהו ברמת העבודה שמקדם את כולם. כן, אני חושב ש... או את רובם. כי גם אנסטסיה בתקופה האחרונה עושה תוצאות מדהימות. נכון, ואם את שואלת אותי, אני בטוח שיש מלא דעות. אני שואלת רק אותך. עודד, אני לא רוצה לשמוע מה יש לנו לעשות. אין לי שום תשובה. רגע, לא. לא אפשר לשאול אותי, אבל אני לא יכול לענות. עודד היא שאלה אותי. אני חושב שזה שילוב של שני דברים. הדבר הראשון זה שנתנו את החופש לשחיינים ולשחיינות שלנו לדבוק בתוכנית אימונים שלהם במסגרת שלהם. הם מאוד מפוזרים, חלק עדיין במכללות, כל אחד במקום אחר בארצות הברית. גורבנקו, גולובטי וגרצ'יק מתאמנים עם uh, תום רשטון בקבוצה מאוד בינלאומית כזאת שמתאמנ... שמאמנת גם את uh, שיבעון הוהי מדליסטית אולימפית, הם כל פעם במקום אחר בעולם. Uh, יש את השחקנים שמתאמנים פה בארץ במרכז המצוינות ויש את כאלה שמתאמנים באגודות שלהם. אז... מאפשרים לכל אחד לעשות את מה שטוב בשבילו, לא מחליטים בשביל אף אחד וכופים עליהם בעצם איזושהי תוכנית שהם לא רצו. זה, זה דבר ראשון שאני חושב. הדבר השני זה שגם עכשיו בתוך התחרות הזו, צוות המאמנים שהיה שם בבריכה, שזה אייל אילם, כרמל לוויתן, ניל מזרחי ודימה ריבינסקי, ניהלו את האנרגיות של הנבחרת בצורה מושלמת. ראינו שם כמה קפיצות למים יש, בוקר, ערב, חצאי גמר, גמר, רביעות שליחים. כל פעם היו החלטות לא פשוטות שהם היו צריכים לקבל, גם בשביל לתת צ'אנסים לאלה שצריכים להרשים ולעשות תוצאה שיקחו אותם לשליחים לפריז, וגם בשביל לשמור על האנרגיות של התותחים שלנו שכבר קבעו קריטריונים, גורבנקו לדוגמה. היה שם ניהול אנרגיות, לדעתי, ברמה הכי גבוהה שיש. אז שני הדברים האלה מבחינתי, גם בתור שחיין, החופש הזה של לדבוק בתוכנית אימון שלי ושהנבחרת לא מחליטה בשבילי בדיוק מה אני צריך לעשות, אני חושב שזה דבר גדול. אבל לא אומרים שאולי אני פחות מבין ברמת אימוני השחייה, אבל יש איזושהי גישה בעולם שכן דוגלת בנבחרת, ב ב ביחד הזה, ולייצר איזשהו מסלול משותף. האם בשחייה זה לא עובד, או שספציפית אצלנו זה לא מתאים? זה עובד, וזה עובד בגדול, וזה גם מה שקרה פה. זה עדיין דבר שונה בין זה שביום יום כל אחד ואחת יכולים לדבוק במסגרת שלהם ואז כשמתכנסים למשימה לאומית אז כולם מתחברים ביחד ומעבר לניהול אנרגיות שדיברנו עליהם של המאמנים זה גם ליצור את הדבק הזה בין השחקנים שגם באופן טבעי יש שם לא מעט שהם עוברים את אותה דרך אנחנו בסוף מדינה מאוד קטנה כולם מכירים אחד את השני כולם חברים חברויות ומעין אווירה כזו בנבחרת שגם שחקנים שמתחרים אחד בשני, יש הרבה כבוד ויש הרבה, יש הרבה אהבה. שאת, אתה ממש רואה את זה על הפרצופים שלהם, ואפשר היה לראות את זה על גורבנקו. גורבנקו ופולונסקי זה היה, אבל... כן, הם גם מתכונות ביחד. כן, גם. על בסיס קבוע. עוד מהנוער הם ביחד, ואני חושב שאת... לא זוכרת אם אתה דיברת על זה לפני אחד השידורים, אמרת, הם חברות מאוד מאוד טובות, והיה אפילו אולי יותר חשוב לגורבנקו, שפולונסקי עשתה את הקריטריון מזה שגורבנקו זכתה במדלת הזהב ספציפית במסחה כן, הזה. הם מאותו חיפאיות. הם... כן, נסטיה ממכבי קריית ביאליק, שניהם מהצפון, בערך באותם גילאים, עברו דרך ביחד, ובאמת יש אווירה של פרגון, גם גורבנקו זאת זכיינית כל כך מפרגנת, שאכפת לה מההצלחה של הנבחרת, אכפת לה מההצלחה של השחייה הנשית. אני חושב שיש דבק מאוד מאוד חזק בנבחרת, וזה שהולך להיות שם הנבחרת הכי גדולה בהיסטוריה. Uh, זה דבר עוד, מדהים. עוד uh, בעצם האחרון שהוספתי לנבחרת זה היה רון uh, פולונסקי, אז בעצם הגעתי uh, ל... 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 לכמה uh, שחיינים יש לנו? ארבע, 14 או 15? אז, אז אני ספרתי 16, אם מצרפים את כל <עוספת> ה... החבר'ה של השניכים. לא כן. כן, 16 שחיינים ושחייניות, מתוכם 6 שחייניות, הכי הרבה שהיה אי פעם. גם ממשיכת הקו של המשחק. אתם יודעים דרך אגב ששחייה זה הענף היחיד שתמיד ישראל שלחה למשחקים האולימפיים מאז אל סינקי, היחיד. אנחנו רק מתפתחים. חוץ מכמובן המשחקים שלא היינו בהם במוסקבה, אבל זה הענף היחיד שבכל אולימפיאדה הוא היה. יש? אנחנו מתי הקריטריון נסגר ב-30 ביוני? בשחייה? בסוף החודש, כן. האם יש אפשרות לייצר עוד תחרות קטנה בווינגייט ולנסות להוסיף קריטריונים, או שזה כבר די, אנחנו לא. בסוף, סגרנו. נגמר. זה תחרויות שמאושרות מזמן פינה. כבר, כן. כן, על ידי, ה... נקראים היום World Aquatics, כן. שהינו עשו ריברנדינג, אבל כן, זה משהו שהוא אמור להיקבע הרבה מזמן, מראש. וזהו, אין יותר תחרויות. הייתה תחרות במקביל ברומא, השבע הגבעות, ששם גם הייתה הזדמנות, ושחקן אחד נסע לשם, דניאל נמיר, הוא כבר השתתף בטוקיו בשליחים, הוא לא הצליח לעשות את מה שהוא רצה, אבל זהו, די נגמר. אני עדיין ככה בראש מהרהרת בסוגיה הזאת של נבחרת למול עבודה אינדיבידואלית כזאת. בכל הענפים, בכל הענפים דנים תמיד בסוגיה הזאת, בכל פעם מחדש. פונטי החזיר את עבודת הנבחרות, eh, לעומת, וגם נגיד שחר צוברי החזיר את עבודת הנבחרת, הרי בשייט היה המון את העניין הזה של הוא עם המאמן הזה, והוא עם המאמן הזה וכל מיני כאלה. והיא עם המאמן אז הרבה שדווקא מחזירים את עבודת הנבחרת, הם נורא מברכים על זה, מרגישים שזה דווקא משהו מאוד מאוד מרים. <אז> aa... אבל אולי אבל בגלל שסקייה נכון זה כל ש... כך שונה. זה גם ברמה הסגנונית, יש מישהו שעובד פרפר ואחד עובד גב ואחד עובד חזה, וזה... יכול להיות שהם צריכים את העבודה השונה. לא, אני חושבת שזה יותר קשור ליומיום שהוא מתנהל גם במקומות אחרים בעולם ממש. זאת אומרת, כי בסוף הנבחרת ג'ודו היא כולם פה בארץ. יש פה הרבה שחיינים בכללות, המון. בדיוק. אני מסתכל רגע על... על סוג של אילוץ. איך זה היה אצלך? זה היה מאוד דומה למה שהיה עכשיו. אני התאמנתי באוניברסיטת ברקלי, והיה לי שם את uh, מייק ווטום, המאמן שלי, שהוא מאמן אגדי, והוא היה המנטור שלי, והביא אותי לתוצאות, uh, תוך שנה כבר uh, קבעתי שם קריטריונים והכל. ואז כשהגעתי לארץ, ליאוניד קאופמן היה פה, שאימן אותי במרכז האקדמיה למצוינות בווינגייט, uh, והיה לי את החופש. אני קיבלתי אימונים כתובים ממייק בוטום, הגענו לתחרויות בינלאומיות. מייק היה מדבר איתי ואומר מה אני צריך לעשות, וקיבלתי את החופש הזה לצד זה שאני מתנהל ביחד עם הנבחרת, אבל האימונים היו של המאמן שלי שכל השנה מכין אותי בתוכנית מסוימת. אז זה פחות כאילו הסגנונות, תמיד בכל קבוצה יש כל מיני סגנונות, אבל זה יותר המסגרת שלך והשיטת אימון. ואם אנחנו מסתכלים על האמריקאים והאוסטרלים, זו בדיוק השיטה שלהם. כל השנה, כל אחד מתנהל ומתאמן במסגרת שלו. רק עכשיו, אחרי שכבר נסגרו המבחנים, הם הולכים לאיזשהו מחנה אימונים ביחד, וגם שם כל אחד יהיה שחטא אימונים ש... שהמאמן או המאמנת שלו כותבים לו. עכשיו, אם אנחנו עוד קצת מבט לכיוון פריז, בסדר? <Parris> ותכף נחזור לאליפות עצמה. בעצם, השחייה הישראלית עלתה לראשונה לגמר באטלנטה 96, עם רביעיית השליחים במעורב. אגב... זה היה האירוע שבו קופמן ואני התחברנו והפכנו לחברים. או, זה ממש אירוע היסטורי. כן, כן, אני הייתי דוברת... שני אירועים היסטוריים. אני הייתי דוברת המשלחת, הוא היה העיתונאי של עיתון הארץ. וואו. העיתונאי הנוהם והרוטן, שאף אחד לא רצה לשבת לידו. כולם פחדו ממנו. אמרתי, אין בעיה, אני אשב לידו. בגמר. בגמר, בבריכה הפתוחה. ועמדנו בתור, וישבנו ביחד, וזה, ושני... באמת, אנחנו שנינו כל כך אוהבים את המשחקים האולימפיים, ו... זה היה כאילו ככה, הקליק היה ברגע אה, הספורט, את החיבור, ומאז ועד היום אנחנו חברים ממש טובים. אז הגמר הזה ב-96' באטלנטה, אה, איתן אורבך אחר כך בסידני, ואחר כך יעקב תומרקין בלונדון, ואנסטסיה גורבנקו כמובן בטוקיו, אה, והשליחים אה, מיקס בטוקיו. אנחנו לא רואים סרט שאין גמר במשחקים בפריז, נכון? אי אפשר ללכת אחורה, זהו. אין, אי אפשר. נפרץ הסכר. אני חושב שגם יש לנו את האיכות ואת הכישרונות לצפות לפחות גמר אחד. אני חושב שאפשר גם לקוות לשלושה משחקי גמר. כן, אי אפשר... שלושה משחקי גמר, גורבנקו פלוס? שליחים, שליחות, מיקס, משהו. תן לי, תכוון אותנו. אני אתן לך אופטימי, כמובן צריכים מלא דברים להתחבר, אבל פוטנציאל, התרחיש האופטימי. גורבנקו, ב-200 ובארבע 400 מעורב. מסחה שליחים אחד. לא גב, הפעם. לא, בוא נתמקד בטוק. לא, כי זה מה שהיא עשתה בטוקיו, זה היה 100 מטר גב. נכון, אני חושב שעכשיו זה יהיה הזמן שלה במעורב. ומסחה שליחים לפחות אחד, אני חושב שבשניים הם יכולים לאיים שם על הגמר, גם ב-400 חופשי של הגברים, גם ב-400 המעורב מיקס. אולי גם ב-400 חופשי אצל הנשים, בואו נראה. אני חושב ש... אני הייתי שמח לראות את רון פולונסקי מתקרב שם, הוא צריך עוד לכזה זמנים, כן? זה לא הזמן שהוא עשה עכשיו. זה ממש תרחיש אופטימי פה. אני אומר לך, אמרנו עכשיו... אופטימי, לא? אני, אני אומרת, בוא נלך לחצי, זה יהיה מדהים בשבילו. נכון, נכון, ברור. אבל uh, ביקשתם אופטימי, חברים. כן, אז כן. אז בוא, אם אנחנו במחוזות האופטימיים, אנחנו צריכים להעפיל שבחדר, אמרת, שאלו אותך המון השבוע על גורבנקו. במקביל לאליפות אירופה, אני חושבת שבשחייה צריך להגיד לוויתן. כל זאת זו חיה גדולה שחייה במים. הלוויתן שבבריכה, אז במקביל לאליפות אירופה, מסתיימים בעצם גם המבחנים האוסטרליים וגם המבחנים האמריקאים. אז יש לנו את כל הנתונים להגיד איפה נמצאת אנסטסיה גורבנקו יחסית למציאות. אז קודם כל, ב-400 מעורב אישי בגמר היא עשתה 436.05. שיא ישראלי שלה, קבע אותו שלושה שבועות לפני האליפות, 4-34-87, תוצאה מדהימה. במאתיים מעורב אישי עשה 2 בגמר, והשיא שלה 2 גם נקבע חודש לפני התחרות. 50 55. 50 55, סליחה, הורידה עוד שמונה מאיות. זה גם נקבע בחודש לפני התחרות. אז אנחנו אומרים, בוא, בואו נסתכל על העולם וננסה להבין איפה אנחנו נמצאים. ב-400 מעורב אישי במבחנים האמריקאים. נשים. נשים, הכל נשים אנחנו פה. אנחנו גורבנקו עכשיו. כן, אנחנו okay. גורבנקו בלבד. פוקוס גורבנקו, כן. קייטי גריימס ואמה וויאנט עם 4.35 ו-4.35.56 בגמר, שתיים מכל מדינה, זה המקסימום שיש. במבחנים האוסטרליים, גם אלה רמזי וגם ג'נה פורסטר, 4.36.56, 4.38.16. אלו תוצאות שגורבנקו... זה היה... תוצאות מהטריילס. מה מה... מה... מהמבחנים האחרונים. אוקיי? Okay, זאת אומרת שלפחות ברמה, אתה מסתכל על 400 מעורב ונתחיל דווקא איתו, לא חשבנו בתחילת הדרך שזה המסחה שהיא יכולה לעשות בו את הדברים שעשתה, אבל מאז המדליה שלה בדוחה, ועם השיפור בתוצאות שאנחנו רואים, עכשיו לא נגיד שהיא המעומדת הטבעית למדליה אולימפית, אבל רף התוצאות כרגע, אם אנחנו שמים פה, שוב, אין לנו פה את כולם, כן? אין פה את מקינטוש. הקנדישה עשתה טובה, בכלל, כל מה שקרה נגיד ב-2020... סמר מקיטוס שיאנית העולם במסחה הזה. כי מסתכלים ב-2023 באליפות העולם, אז מקיטוס עשה 4.27-11, קייטי גריימס 4 31 41 ופורסטר עם 4 32 30 לא רגע, אני רוצה לשאול אותך, גיא, מה מקובל? אתה מסתכל על התוצאות הכי טובות של שנת 24, אתה מסתכל על התוצאות הכי טובות, איך אתה בוחן את ה... אני אני אגיד מסתכל. את הדבר הזה? לפי איזה משקפיים, לפי איזה מסננת, לא יודעת. איזה גאגול, זה משקפי... כן. אני מסתכל על זה ככה, השנה, מה התוצאות הכי מהירות שעשו השנה? כי גם גורבנקו, מה שהיא סחטה עכשיו באירופה, זו לא התוצאה הכי מהירה שלה. התוצאות הכי מהירות השנה, אם אנחנו מסתכלים על 400 מעורב, היא מקום חמישי כרגע. ב-200, מקום שמיני, הרבה יותר צפוף שם. לרוע המזלה, אה, המסחים האלה של המעורב אצל הנשים בשנתיים האחרונות נהיה שם טירוף. ניסנס, כן. טירוף. כל השמות הכי גדולים בשחייה הנשית היום בעולם מתמקצעות פתאום במאתיים מעורב. למה? אה, כי הן פשוט כישרונות מאוד אה, רבגוניות, השחקניות האלה, כמו מקיוון לדוגמה. שיאנית עולם, כבר לא במאה, שברו לה את זה עכשיו, אבל בחמישים ובמאתיים גב. סוחמה תאים וגם ארבע תוצאות מטורפות. אתה במבחנים האוסטרליים 2, 06, 63, זה שתי שניות מהיר יותר מגורבנקו. בין התוצאות המהירות בהיסטוריה. הרביעית, או משהו באמת ברמה מטורפת. גם אצל האמריקאיות יש דור הזהב עכשיו של קייט דאגלס ואלכס וולש, מוכשרות ברמה מטורפת, ותמיד יש את היפניות והסיניות, ויש את סאמר מקינטו, שלא משנה מה היא קופצת למים, היא עושה שם קסמים, אז נוצר מצב. מאוד מאוד לא פשוט. אז אני שוב, אני מסתכל על התוצאות הכי טובות השנה, והשאלה הגדולה פה זה, האם יש לה סיכוי למדליה? אני חושב שממש מוקדם לדבר על זה. גמר זה הישג מטורף, אבל אם היא מצליחה להפיל לגמר ב-400 מעורב, הרבה יותר מעניין שם לדעתי מאשר גמר ב-200 מעורב. נזכיר ש-400 מעורב, אין בו חצי גמר, עולים 100 מוקדמות ישר לגמר, זאת אומרת שהיא צריכה להיות במיטבה כבר במסחה המוקדמות. זה שדה צפוף. אבל ברף התוצאות שהיא העמידה, אם היא תגיע לתוצאות האלה, לכיוון ה-4.35, אפילו 4.35 וחצי, אני מניח, שזה אמור להספיק לה לגמר. מסכים? אני חושב שכן. אנחנו לא לוקחים בחשבון את ההפתעות שרואים שם, יש שם גם סליחניות שמורידות זמנים. אבל מה שאני בא להגיד זה ש-400 מעורב, היא רק צריכה מסלול בגמר. זה משחק כזה שמספיק שמשהו לא מתחבר לך, מספיק שלא חילקת את הכוחות כמו שצריך, זה אחד המשחקים הכי קשים בשחייה. אתה יכול לראות שם סחייניות מתרסקות, ואנחנו תמיד רואים את זה בגמרים אולימפיים, גם בגלל הלחץ. ואז אני חושב שיהיו יותר הזדמנויות ב-400 מעורב מאשר ב-200 מעורב. כן, אני רוצה לתרום את שני הסנט שלי לדבר הזה, שזה בדיוק אה, דומה מאוד כששואלים אותי את השאלה הזאת, אני אומר, תשמעו, זה לא תלוי בה, ב-100 אחוז, אם היא עושה מדליה או לא עושה מדליה. זאת אומרת, אם היה לה את הזמנים של מקינטוש, של מקיואן, אז היא אומרת, כן, זה תלוי בה. אם היא באה ויודעת לתת את מה שהיא יודעת לתת, כן. היא באה בב... בפודיום. ביום הטוב שלה היא כן? מקום ראשון, שני, שלישי. אבל, שני, שני, אבל... <כ cos'> ואז אני מוז... יש את ה"אבל" הזה, שהוא באמת תלוי הדברים האלה שצי... הדברים שציינת. קודם כל, דברים יכולים לקרות לאחרות גם. אני שומעת הרבה את גורבנקו, וגם בשיחה שלי הייתה איתה, בריאיון שעשיתי איתה, שהיא מדברת... על, ה, על הדבר הזה של להתחרות במשחקים האולימפיים, שהוא שונה מלעשות תוצאה, אלא הוא גם האלמנט הזה של הלהתחרות. וב-400 מעורב זה פי כמה וכמה, כי יש פה גם אלמנט של טקטיקה ושכל. זה לא all out כזה. נכון. זה לא באים עם all out, זה, זה צריך לחשוב באיזה, מקצוע, באיזה אה, משחק אתה יותר טוב, באיזה סגנון סתם. אתה יותר טוב, איפה אתה דוחף, איפה אתה... יש בזה המון עבודות. הראש צריך לעבוד כל הזמן. וכשאת בלחץ ובאמת, אז הדברים האלה, אם יש מסחה שיכולים להשתבש בו דברים, זה באמת עוד יותר 400 מעורב אפילו מה-200. זה בדיוק מה שאני חושב. אני חושב שהתמונה רגע הגדולה, זה שגורבנקו עשתה קפיצה ענקית במסחה הזה בשנה האחרונה. היא התחילה בספטמבר עם 4.40, זה היה ה-CIA ישראלי. הוא עומד היום על 4.34. פעם זה היה מסחה שרק נועד לחזק את המתיים מעורב ולתת לה ביטחון שהנה היא עוברת עכשיו מ מאות, המתיים זה יחסית קצר, זה משהו גם מנטלי, והיום אחרי כל העבודה הזו שהיא עושה, זה סוף סוף יוצא לידי ביטוי. עכשיו כש, כשאני דיברתי איתה... אז היא אומרת, אני כבר יודעת הרבה זמן שאני שוחה באימונים, ברמה של התוצאות האלה, פשוט רק עכשיו זה יצא בתחרות, וזה גם מה שקורה תמיד בשחייה. אתה עושה קודם את העבודה, אתה רואה את הרמה שלך עולה באימונים, וזה לא תמיד יוצא ישר בתחרויות. אני מאמינה שהיא אפילו אוהבת היום יותר את ה-400 מאשר את ה-200. עם ההישגים האלה, אני מבין אותה. לא, אני מרגישה שהיא מרגישה שיש לה יותר מה ללוש, מה לעשות, איך... לא יודעת איך להסביר לכם את זה, יש שם בשר, יש אני... שם בשר כן. במסחה הזה, יש שם, כמו שאמרת, הרבה טקטיקה, הרבה שכל, הרבה רגישות ועדינות, וגם ראינו במארן אוסטרום, בסבב גרנד פרי האירופאי, היא כל פעם סחטה את זה אחרת, היא לחצה יותר בפרפר, אחרי זה היא לחצה יותר בגב, בסוף היא הבינה שכדאי לה לא לעצור את עצמה בפרפר, לתת שם על המומנטום, באיזי ספיד להריץ את זה, בגב קצת לנוח, לבנות את הבמה לחזה, שם היא נותנת חתיכת ספליד דקה 17. ובגלל שהיא נורא השתפרה באירובי שלה, היא יודעת לסגור גם את החתירה. אז היא צריכה להיות מאוד מאופקת עד שהיא מגיעה לחזה, וזה משהו שלקח הרבה קפיצות למים בשביל להבין את, ה את הדבר הזה. היא מגיעה מאוד מנוסה במרחק הזה לפרית. וגם עם uh, סוג של קביעה ממה שקרה לה בטוקיו. בסוף היא הגיעה, את השיחה הזאת שאנחנו מנהלים עכשיו, דיברנו על המאתיים מעורב גם לפני המשחקים בטוקיו. אמרנו, היא חייבת, לא יודע אם חייבת, אבל האופציה שלה לה להגיע לגמר... זה משהו שאמרנו, אוקיי, זה לא כמעט מובן מאליו שהיא הולכת להגיע לגמר 200 מעורב, וזה לא קרה. נכון. באנו קצת יהירים גם uh, כל הסביבה, כי היא הרגילה אותנו ל, לילדת פלא שכל קפיצה למים זה, זה אלופת אירופה, מנצחת שם את הוסו בגיל uh, 18-17, uh, ולפי התוצאות, מגיעה כאלופת אירופה, אמרנו, ברור גמר, מה זאת אומרת, אבל זה כל כך מורכב, המשחקים האולימפיים, בטח שזה היה המשחקים הראשונים שלה. Uh, הלחץ שם משנה את, טורף את כל הקלפים. אז גם עכשיו כל מה שאנחנו מדברים זה, זה, זה השערות וזה באוויר. בא זה תנאי מעבדה. אז קודם כל היא לא מדברת מעבדה. הרבה על העניין המנטלי, הרבה מאוד, uh, ועל הקשר שלה עם, ה, עם הפסיכולוג, ואתה רואה גם שהיא התבגרה, וגם אופן שהיא מתבטאת, אי אפשר בכלל להשוות את uh, גורבנקו של uh, לפני טוקיו לגורבנקו של לפני uh, פריז, באופן שהיא... היא גם מדברת כל כך בכנות, כל כך פתוחה וכל כך משוחררת, ורואים את זה גם בפנים שלה. ממש פתאום יצא איזה קסם נורא גדול החוצה מבחינת, ה... מבחינת האישיות שאני מאוד נהנית לראות. ואני מאוד מקווה שזה... שזה... שזה יקרה באמת בפריז. יש פה כמה החלטות שצריך ל... עוד פעם, דיברנו גם על זה, אבל צריך להגיד את <אז> זה. אני רציתי לשאול עוד שנייה <אז> אחת כן. את גיא משהו. הייתה לה שנה כזאת אחרי טוקיו, אפילו טיפה יותר משנה, שהיא ככה קצת lost in translation, כאילו הלכה קצת לאיבוד. אני לא יודעת אם זו אמירה, או אני חושבת את עצמי, אם היא כבר הייתה יותר מהר חוזרת ללופ, האם התוצאות היו יכולות אפילו להיות יותר טובות עכשיו? אני לא חושב שזה היה בשליטה שלה. זאת אומרת, היא המשיכה להתאמן קשה, היה לה שם כל מיני מעברים בין מאמנים גם, בין דייב מרש לקבוצה של תום רשטון. הרבה פעמים שאתה עושה מעבר למאמן ולמסגרת חדשה, אתה לא ישר רואה את התוצאות, זה לוקח זמן, ובאמת ראינו אה, שהיא נתקעה על ה-2.9 הזה, אה, ובתחולות גדולות גם אפילו לא יורדת מה-2.10, כמה אה, פעמים, באליפיות עולם. אז אה, לקח זמן עד שהתוצאות הגיעו, אבל הנה, אנחנו סוף סוף רואים, גם ב-200 מעורב, 400 מעורב זה עולם אחר, היא, היא בנתה שם אה, התמחות, משהו שלא היה קיים בשום צורה לפני טוקיו. אז אני חושב שבסוף... היא קיבלה הרבה החלטות נכונות, היא נמצאת במקום הנכון, זה שהיא בחרה להתאמן צמוד כל יום עם סגנית אלופה אולימפית, לשם היא שייכת. סליחה, לשם היא שייכת. אתה אחרי שבוע של שידורים אחריך. כן. נשמע שאני מתרגש עם בכי, אבל לא. אפשר להבין אותך. כן. בסוף, יש פה רמה של קבלת החלטות גם עבורה, כי היא עושה עוד קריטריונים עכשיו. היא עשתה קריטריון גם במאה אחרי פתאום. יש לה 100 גב, 200 גב, 400 נורא ואישי, 200 נורא ואישי, ולא התחלנו לדבר בכלל על השליחים. יצטרכו לחשוב טוב טוב כמה היא קופצת למים ומתי ולעשות את ההחלטות הבוגרות של אוקיי אנחנו למרות שהיא יכולה לעשות גם ביום טוב גמר ב, לא יודע במאה גב 200 גב לא משנה כרגע מה אנחנו לא רוצים לפגוע בתמונה הגדולה שאלו שני מסחי המעורב ומסחי המיקס זה צריך פה להיות uh, עם ראש מאוד מאוד קר כשאתה מקבל את ההחלטות האלה. כן, אני מסכים. אני חושב שלמדו הרבה, uh, והיא למדה הרבה על עצמה בטוקיו, uh, כי באמת, uh, היא מדברת על זה שזה נורא כיף לה שיש לה את כל האופציות האלה, וקצת הלחץ מתנקז רק משני מסכים, uh, כי היא יכולה לקפוץ לו עוד דברים, אבל אני חושב שבסופו של דבר, צריך להיות מאוד ברור uh, לכולם, ואני חושב שזה ברור להם. ה-200 ו-400 מעורב, אלה המסחים הכי חזקים שלה. כל השאר צריך לשרת את המסחים האלה, והם יצטרכו להרגיש אותה במאני טיים שם, תוך כדי התחרות. אני, אני חושב שיש להם כבר, להם ולה, כל כך הרבה ניסיון. היא מתקשרת למאמנים, לתום ו, ולמי שצריך, איך היא מרגישה. ואם בא לה לסחוט אפילו רק את המוקדמות, נגיד, של המח הזה. כאילו, אה... יכול להיות מצב שהיא סחטה מוקדמות, תעלה לחצי הגמר, ואז תגיד, אוקיי, אני, אני סקרצ'ית. אני לא יכולה לסחוט את זה, כי זה יפגע לי במטרה גדולה יותר, אבל אני כן מרגישה טוב עם החזה שלי, ואני מרגישה איך זה לסחוט בב... בבריכה הזו, חזה. אני חושב שכן. ראינו את זה עכשיו בתחרות, זה, כמובן זה לא אותו דבר. הרבה יותר קשה, אני חושב, מנטלית, להימחק מ... מחצי גמר אולימפי. בטח, עד את, שאתה עולה לדבר, אתה חיכית לו כל כך הרבה זמן, וזה כזה כבוד. <coughs> זה, זה החלטות לא קלות, אבל צריכים לעשות את זה. פה היא עשתה את זה באליפות אירופה, במאה החזה. הגיעה בבוקר, קבעה זמן שהיה גם מ� מדלת זהב בגמר, אה, שיא ישראלי וקריטרון אולימפי, נמחקה, ישר נמחקה, בלי בכלל לחשוב. אז אה, זה בדיוק המנטליות שצריכים אה, להביא גם לפריז. אז זו גורבנקו לגבי פריז. אם נסתכל עוד קצת על המשלחת, דיברת מקודם על פולונסקי ועל הציפיות. איפה עוד סמן לנו בתוך המשלחת הזו מקומות שאתה אומר, אוקיי, אני לא אופתע אם, או איפה אנחנו יכולים לראות משהו מיוחד. יש מעניין. לנו את תומר פרנקל. שלא של יש... היה באליפות הזאת. שלא היה באליפות הזאת. יש לנו את דניס לוקטב, את מרון חירותי, את גל כהן גרומי, את uh, מרטין קרטבי, את אביב ברזילי, okay. את אדם מראנה, את דוד גרצ'יק, את לאה פולונסקי, את רון פולונסקי. ואת uh, כל, כל השליחים ושליחות. השליחים שציינו את uh, דריה גולובטי, איילה ספיץ, okay. בר סולובייצ'יק. אנדי מורז, סביר להניח. יש כל כך הרבה סיפורים, באמת, זה רק שמות, uh, לכל אחד אפשר לעשות uh, פרק. Uh, מה שעולה לי לראש, בלי להכין כלום, זה, זה גרומי. Uh, גרומי שחה בפוקווקה, אליפות העולם, אולי הכי איכותית שהייתה אי פעם ב-2023. Uh, ירד מה-51 שניות והפיל שם לגמר במאה פרפר, שכל התותחים היו שם, חוץ מדרסל, <laughs> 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 אבל... Uh, תוצאה, ש... תוצאה באותה רמת הפתעה כמו שפולונסקי עשה פה את המתא מעורב. אז אני חושב שהוא עשה שם גמר אליפות עולם ב... בתחרות כל כך קשה, אני חושב שאפשר לצפות ממנו לדברים ממש יפים. וחוץ מזה, אני אגיד השליחים, ה-400 חופשי, גם אצל הגברים, שזה כבר, הם הולכים דרך ארוכה ויש להם את המסורת הזו והם חברים מאוד טובים והם ברמה מאוד מאוד גבוהה. וגם אצל אנשים אני רוצה, אה, אני חושב שיש פה, כמו שאמרנו, נבחרת הכי גדולה שיצאה אי פעם, שש שחייניות. אני חושב שה-400 חופשי אצל אנשים גם יכול אה, להפתיע. ואיך אנחנו מונעים מהציבור הישראלי להתאכזב שהוא מגיע אחרי אליפות כזו? עכשיו רובם, רובם ככולם, לא מסתכלים על הכוכביות ולא יודעים מי הגיע ומי לא הגיע, הם אומרים, מה זה, לקחו פה, הוא לקח זהב, והיא לקחה זהב, והוא לקח זהב. ואז אם יגיעו, עכשיו יהיו פה שחיינים שלא יעברו את המוקדמות. אין מה לעשות, לא יגיעו לחצי הגמר. ואז יעלו הקולות של רגע, ועוד פעם אמרו לנו, ומשלחת גדולה, ואולי... אני, שוב, אני לא, אני אומר את זה באמת, התיאום הציפיות הזה בין, בין הציבור לבין המשלחת לבין התקשורת, הוא הדבר שגם, אני מניח שגם מחלחל פנימה אחר כך שיגידו, מה, אכזבתם את זה? זה נורא, רק להגיע למשחקים האולימפיים בשחייה, זה כל כך קשה. זה תוצאות מטורפות, זה רק ההגעה מראה שאתה כבר בטופ של הענף הזה. אבל עדיין יש שם איזושהי בעיה עם תיאום ציפיות, כי אני, אני זוכר את זה כמעט מכל משחקים אולימפיים. אתה מגיע, הוא היה מקום שביעי באליפות אירופה, ופתאום הוא לא עולה מהמוקדמות. זו המציאות אבל. כן. קודם כל, אני, אני... הציבור הישראלי זה הציבור הישראלי, אין לנו שום שליטה. זה, זה איזשהו... Uh... Uh, ציפייה כזאת שגם אני מבין אותם. Uh, אם, אם אני לא מכיר בדיוק את כל התוצאות ומבין שלא uh, מבין את ההבדל בין אליפות אירופה למשחקים האולימפיים, אני גם מעניין אותי רק מדליות. Uh, ובטח שבענפים אחרים, שבלי שמות, אולי קצת יותר קל סטטיסטית להביא מדליות, uh, כי אתה מתחרה נגד uh, פחות מדינות והמעצמות של העולם לא משקיעות בענפים האלה, אז זה מרגיל אותך של הנה, פה מביאים מדליות, למה לא מביאים בשחייה מדליות? Uh, אני חושב שרק מי שהוא קצת יותר בספורט, הוא לא חייב להיות עכבר אה, שחייה, אבל הוא יותר מבין בספורט, מבין שיש הבדל. אה, ומספיק שאנחנו נראה שם בהצגות ערב אה, שחיינים שלנו במסחי חצאי גמר וגמר, אה, אז, אז, אז הוא יבין. אבל אני חושב שאת הציבור הרחב זה, זה מקרה די אבוד. אני, אני, אני רוצה לקוות שבימים כאלה, אה, שאנחנו רואים אה, אה, את העוצמה הישראלית בבריכה, ושם... פתאום כשאתה רואה כזאת נבחרת גדולה, וכל קפיצה למים, לפחות בבוקר, אתה רואה שחיינים ושחייניות, זה כן נותן איזושהי תחושה טובה כזו עכשיו, ושל שגרירים, ותחושה של כוח כזה. זה מעניין אגב, תגובות לאכזבות במשחקים הללו, לעומת משחקים קודמים. זה ברמה של, של סמינריון באוניברסיטה. באמת, בכזה, כאילו, לא יודע. האם, האם הקהל הישראלי יהיה יותר מכיל? קודם כי... כל, כי כל, כל זה, זה מאוד משנה מניסיוני איך מתווכים לו את זה, בכל ה... מ... מכל הגורמים האחראים. זאת אומרת, גם מצד משלחת הזחייה. אם עכשיו תחזור <laughs> uh, משלחת הזחייה <laughs> ו... וידברו ויגידו, אנחנו אימפריה, אנחנו כבשנו את אירופה, ויהיה דיבור כזה, אתה יודע, נכון. מאוד גרנדיוזי. לא קורה. אז זה יעמיס את הציפיות בהתאם, כן. כי אם מישהו חושב שהוא כבש... Uh, <laughs> עכשיו הוא אה, מלך האימפריה האירופית. אלכסנדר מוקדון של בדיוק, ימינו. בדיוק. אז אתה יודע, אז יגידו, אלו, אמרת שאתה זה, שאנחנו אימפריה, אז אנחנו רוצים אה, לראות את זה. אז גם, גם בתיווך הזה, צריך... אה, מה שאומרים הספורטאים עצמם, זאת אומרת, איך הם מתווכים ומשקפים את המציאות, איך אנחנו מדברים. בדיוק, אז זה גם הם. אנשי המקצוע. נכון. אה... בבריכה... אלי ואני, אנחנו באמת העדשה הזו שמתווכת בין מה שקורה בבריכה וכמה ההישג הזה גדול, כמה הוא פחות גדול, ולתווך את זה למישהו שאוהב לצפות באולימפיאלה אבל לא מבין בשחייה עכשיו. כן, אז... עכשיו אני מבינה את הדיסוננס הזה כי מצד אחד באמת קורה פה רגע בשחייה עכשיו, זאת אומרת, לראות ספורטאית ישראלית לוקחת שתי מדליות זהב אישיות באליפות אירופה, שלא לומר ארבע בסך הכל, זה מדהים, זה לא היה, זה לא היה כדבר הזה מה שנקרא, <אז>... וזה באמת רגע מדהים אה, לתווך אותו לקהל. אבל מצד שני אתה צריך גם כל פעם לסייר את הבלנס אתה הזה. אתה לא רוצה לעצות... להכניס את זה לקונטקסט. אתה לא רוצה לצאת זה שמבאס, שאומר כן, אבל. כי בסוף אנשים שמחים בזה, וזה הרבה עכשיו לשמוח. כן, ואנחנו מכירים את זה היטב מהענפים האולימפיים, שאתה צריך הרבה פעמים להעמיד את האירוע בתוך הקונטקסט שלו. כמו שאתה יודע, יש זכיות בגרנד סלאמים בג'ודו. אוקיי. Okay. ויש זכיות בגרנד סלאמים, אז זה נהדר, וגם אם מנצחים יריב קשה, שלא ניצחת קודם, שזה בכלל נהדר. מצד שני, צריך גם תמיד להכניס לקונטקסט. מהו גרנד סלאם, איך הוא ביחס לאליפות עולם, איך הוא ביחס לאליפות יבשתית, בוודאי איך הוא ביחס למשחקים אז זה גם הצד שלנו בעניין הזה, mm -hmm. לא להתלהם, ולתת כל פעם את, ה... את כל התמונה. בסוף <אז> אתה יוצא אופטימי מהשבוע הזה? כאילו, נוריד את כל הכוכביות, נשים עכשיו הכל בצד. אנחנו בעצם, זהו, סיימנו את ההכנות, אנחנו מגיעים לפריז עוד חודש בדיוק, זה מתחיל. אתה מגיע אופטימי ל... לא... לאיך שה... שכי הישראלי תיראה שם? כן, חד משמעית. שוב, שמנו את כל המתחרים פה בצד, מסתכלים על התוצאות. אני חושב שרוב השחיינים שלנו בדיוק איפה שהם צריכים להיות. ראינו פה הפתעות ענקיות לטובה, ושחיינים שהתווספו לנבחרת, עם תוצאות מאוד מאוד איכותיות. ואני חושב שכולם באמת בדרך הנכונה. עכשיו, מעבר לזה, אני, אני מרגיש שבתור, uh, עזוב uh, פרשן, בתור מישהו שמאוד אוהב את הענף ורוצה לראות את המצליחים, בתור אוהד זכייה שצופה בטלוויזיה, אני סומך עליהם. אני, אני מכיר את האופי שלהם, הם, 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 יש שם אופי uh, של ווינרים, אופי של אנשים שאוהבים להתחרות, uh, שאוהבים את הרגעים האלה ושיודעים להתעלות ברגעים האלה. וזה הדבר הכי גדול. אני סומך על האופי שלהם. זה שחקנים שגם אם ביום הראשון לא ילך טוב, ובמסחר הראשון לא ילך טוב, הם ימצאו את הדרך למצוא ולחזור למסחים הבאים שלהם. זה הדבר הכי גדול מבחינתי. אני מתחברת למה שהוא אומר. מתחברת לדברים שאתה אומר. אבל את זה שנייה, לפריזמה עולמית קטנה? כן. אוקיי, אז דיברנו על זה שנגמרו המבחנים האוסטרליים והמבחנים האמריקאים, אז זה נתן לנו גם עוד קצת... להעיף מבט על מה קורה בעולם, כמה סיעי עולם שנשברו בתקופה הזו? אחד של אריארד ארטיסמוס השחקנית אולי הכי טובה כרגע שיש, לפחות במאתיים חופשי, עושה 1, 52, 23 במבחנים האוסטרליים, רייגן סמית מארצות הברית, uh, במאה אגב, 57, 13, וגרצ'ן וולש, תוצאה מטורפת במאה הפרפרה, בחצי הגמר היא עושה את זה, 55, 18. עכשיו, נראה, לפני שנדבר על שני הכוכבים הכי גדולים בעצם של האמריקאים, כן. המבחנים האמריקאים uh, בעצם עכשיו הם uh, בתוך uh, אולם פוטבול, mm. uh, מגרש פוטבול, שהפכו אותו לבריכה צחייה. שהיו שם איך את... 22 זה? אלף צופים, שזה עוד כלום לעומת מה שהם מתכננים בלוס אנג'לס, כן. בסוף סטדיום, אגב אסור להגיד את השמות המסחריים, אבל אנחנו פה, בגלל שאנחנו ישראלים, נותן להגיד הכל, בסוף סטדיום הולכים להיות 38 אלף מקומות, זה הולך להיות... זה אחד ההיצעונים, זה state of the art, מה שהיה. שלא ימציאו איזו מגפה עולמית או איזה... וגם שינו, שינו עכשיו את הלו"ז. כל אולימפיאדה מביאה איזה... כל פעם משהו אחר. איזה... ימצאו, ימצאו משהו. לא, תחשוב, כשהתכוננו לטוקיו והיינו שנה לפני טוקיו, אנחנו דמיינו את הזוועה הזאת שנכנסת, נקלענו אליה. לא, אז אתה יודעת, אתה רואה שבאמת... אה, אתם יודעים מה הסיפור הכי גדול על לוס אנג'לס? החליפו את הלו"ז. בוודאי. האטלטיקה תהיה הענף הראשון, והשחייה תהיה הענף השני. זה בגלל שהטקס פתיחה ייערך גם בסוף איסטדיום? כן, והם לא יכולים להכין אותו בעצם ישר לבריכת שחייה. אז אם אתה שואל את... יהיה להם שבוע להכין אותו בעצם. כן, כן, כן. את סבסטן קו, היושב-ראש התאחדות... ככה זה צריך להיות. ככה זה צריך להיות. אנחנו צריכים... האולימפיאד צריכה להתחיל הכי חזק. איזה חוצפה. לא מבין את זה. הלא מי זה הבן אדם הזה? מה הוא עשה? מה הוא מבין? מה זה? ראית במבחנים באמת, והשחייה בארה״ב, אתה רואה איזה יופי, איזה אווירה יש שם. זה גם... התחרות זה... הכי מדהימה בעולם. המבחנים האמריקאים, זה משחי... אין תחרות זה... כזו. לא היה כמות צופים כזה באירוע שחייה, מעולם 22,000 צופים, זה שיא עולמי. אבל האמת שגם, נכון, נכון, אבל גם האתלטיקה שם סוחפת את כולם בטריילס, וגם ההתעמלות מכשירים, המספרים שעשתה... כי עשתה, זה, אה, זה אירועים... אירוע אירוע אירוע... ברייטינג, ובזה זה משהו זה משוגע. זה אירועים שברמה שלהם הם כמו משחקים הכי דרמה שיכול להיות. כאילו, הם נלחמים שם באמת בשיניים, ועובדה, ראינו את קלב דרסל, שמצליח בסוף לעשות, אנחנו יום, בעצם הלילה האחרון, אבל הוא סיים את המסחים הבודדים שלו, והוא מצליח לחזור גם בחמישים חופשי וגם במאה הפרפר. לא מובן מאליו, נוכח מה שקיילב דרסל עבר בשנתיים האחרונות. אז זהו, אז אני רוצה באמת לנצל את זה, כי אנחנו תמיד ככה נותנים מקום לסיפורים האישיים. אתה רוצה שלוק מהשתייה שלי? משהו? לא, לא, תודה. הנה, שיעולה הזה, סידר אותי. קיילב דרסל, אנחנו דיברנו גם על מקס ויטלוק וההתמודדות הנפשית שהייתה לו, ובכלל על כל האלמנט הזה של התמודדויות נפשיות, וקיילב דרסל, צריך להזכיר קצת את הסיפור שלו, הבחור שבגיל 15 כבר התמודד במבחנים אמריקאים לאולימפי� אחר כך בריו הוא זכה בשני מסחי שליחים בזהב. בטוקיו הוא כבר היה השחיין השני אחרי מייקל פלפס, שזוכה בחמש מדליות זהב, באולימפיאדה אחת. ואחרי טוקיו הוא... אז ככה, נזכיר שקודם כל גם כשהוא היה... אני זוכרת אותו עוד לפני המשחקים בריו, שהוא כבר דיבר על זה ש... אחרי ריו, סליחה, אליפות... אני מנסה לז... כן, זה היה לפני ריו, אם אני לא טועה. שהוא דיבר על זה שיש לו... אליפות עולם אחרי ריו. שהוא כבר בתיכון התמודד עם בעיות נפשיות. היה לו קשיים, דיכאונות וכאלה וכולי. וגם אחרי טוקיו הוא מרגיש משבר גדול, הוא לוקח כמה חודשים של הפסקה, ועד דצמבר 21 בעצם, שזה לא הרבה אחרי המשחקים, זה ארבעה חודשים בערך. והוא מתחרה באליפות העולם ביוני 22, לא בתהליך בנייה אידיאלי, זוכה שם במדליות, ואז הוא אומר שהוא פורש. באמצע התחרות. כן. ניצח את המוקדמות של המאה החופשי והודיע אני פורש. Ahead enough. זה לא היה היה עדינף, he was talking about his critic. Okay. הוא דיבר שיש לו, הוא כאילו, הוא אוכל את הראש של עצמו. Yeah. אני יכולה לדמיין את הדבר הזה. למה לא, עשיתי ככה, אבל לא עשיתי ככה. Mm -hmm. הוא לא יכול להשתלט על הקולות. הוא אמר, לא יכולתי להשתלט על הקולות ועל המבקר העצמי הזה, שרמס כל חלקה טובה בנשמה שלי. Mm -hmm. הוא היה חייב לעצור את זה, והוא בעצם uh, מחליט בשלב לחזור לטיפול, וביחד עם המטפלת שלו, הם, הוא קורא לזה שהוא בנה, אני קוראת לקריטיק בעברית המבקר, מלשון ביקורת, הוא אומר, בנו מערכת יחסים חיובית ביחד. כוח חיובי שיידחוף אותו קדימה ולא ישתק אותו. הוא לקח איזו תקופה די ארוכה לחי עם עצמו ביער, וישב לשתיקות ארוכות, הוא כנראה יש להם, הוא חי באיזה חווה או משהו, אז הוא ישב לשתיקות ארוכות במרפסת. כן, אני מדמיינת כזה, זה משהו כזה... אני יותר אמריקאי מאמריקאי. אמריקאי, כן. רכב על האופנוע שלו לבד, ויום אחד הוא אומר, אני... כסח את הדשא או מה שזה לא יהיה בעשרה דונם של האדמה שיש לו. והוא אומר, אני לא אשכח את הרגע הזה שהסתובבתי ואמרתי לעצמי, גם אם אני לא אחזור אף פעם לשחות, אני אהיה בסדר. וככה הבנתי שאני כבר קצת מוכן לחזור. הדבר שהכי כזה עשה לי תצמרמורת, שהוא מספר שהוא חוזר להתאמן בחורף של שנת 23, וביום הראשון שהוא מגיע, הוא מגיע בחמש וחצי בבוקר, וחושך לגמרי, והבן אדם הראשון, השחיינית הראשונה שהוא נתקל בה, זה קייטי לידקי. והיא נותנת לו חיבוק חזק כזה כנראה. והוא אומר, אף פעם לא קיבלתי ממנה חיבוק מקייטי. ואני לא יודע אם זה היה חיבוק של קסם, או שהיא נתנה לי משהו, או שזה היה רק הנורמליות של לראות מישהו אחר. ומאז כאילו... הוא מרגיש שהכל השתנה וחזרה לו שמחת החיים, ו... וזאת הכוכבת השנייה שאני מניחה שגם רצית כן. לדבר עליה. כן, הנה רק נסגור אבל... על ציבור דרסל, כאילו בתוך האליפות הזו, גם היה, הוא התחיל והוא לא השיג את הקריטריון בהתחלה, הוא השיג רק בשליחים. נכון, הוא סיים שלישי. כן, רק ו... השניים הראשונים ממשיכים שם למסחים אישיים. ודיברת על העובדה, על שאתה מכיר ספורטאים, שחיינים, במשלחת שלנו שם, שאתה יודע שגם אם הראשון לא ילך להם טוב, הם יצליחו לחזור. בגלל כל מה שציינת על דרסל, בגלל הבעיות האלה, אמרת, אוקיי, יכול שז... להיות שהוא לא יצליח, יכול להיות שהוא יהיה כן. רק בשליחים. <laughs> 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 ואז הוא חזר, ומשיג שני, מסיים פעמיים במקום הראשון, והוא הולך להיות סיפור <תמודדות> ענק שמות, ב... בפריז. התמודדות שם <laughs> מאוד, כשככה... כן? כן, אני רק אוסיף עליו שהם מראיינים שם את כל מי שמעפיל, בסוף יש ממש פרס קונפרנס של איזה עשר דקות שמפרסמים, ואחד המשפטים הכי משמעותיים שאומר זה... אני לא, אני לא בטוח שאני אי פעם אסחה שיא אישי עוד פעם. כאילו, אני עכשיו חזרתי לספורט, אני הכי תחרותי שיש, אני, נוס, אני נוסע לפריז, לא בטוח שאני אסחה תוצאות אה, מהירות כמו ששחיתי פעם יותר, וזה דבר מאוד מאוד קשה בתור שחיין להגיד דבר כזה, בסוף אתה רק נמדל על התוצאות. אבל אולי זה טוב שהוא מודע. כי אז הוא משתיק את המבקר שאומר, אתה חייב לעשות אישי, כן. אבל הוא אומר, אני לא יכול. אוקיי, אני יודע מה אני יכול כרגע, זה מה שאני יכול. זה די ברור שזה כתוצאה מכל התהליך שהוא עובר עם הביקורת העצמית המופרזת וההלקאה העצמית הזאת, שהוא כנראה העביר את עצמו, וכל אחד מאיתנו היה במצבים כאלה שהוא הילקה את עצמו על טעות או על משהו שהוא לא עשה זה, אבל אני יכולה לדמיין איך זה מגיע בעוצמות כאלה של לופים, שאנשים לא יכולים להשתחרר, זה קשה. ואמרת, זאת שהביאה את החיבוק לדרסל, את הקווין, קייטי לדקי, היא עושה, היא מנצחת ב-200, ב-400, ב-800, ב-1500 חופשי. ככה, אהלה, נהלה, נהלה, דרך. היא כבר הולכת למסחקים האולימפיים בפעם הרביעית, היא הרי זכתה בזהב בלונדון, 2012. זה היה לפני 12 שנה, כן. ב-800 חופשי. יואו, אתם יודעים שבמסחי הזה, סליחה שאני כל פעם יוצא לי, זה, זה חשוב. פה המסחי, ב-96 היה לי קופמן. ליד מי ישבת מיר... שם? מוטי קירשנבאום ואני הלכנו, זה היה יום חופש שלי עם ההתעמלות, כששידרתי התעמלות בלונדון. וואו. ו... וחיפשתי כזה במרכז שידור מישהו שילך איתי לשחייה, אז אמרו לי, אני באה איתך לשחייה. אנחנו כזה ברגל, ולונדון זה... זה. הגענו ל... וראינו ביחד את קייטי לדקי. יאללה. מדהים. זה באמת הייתה התחרות שהיא פרצה שם. איזה איש ואיזה שחיינית. מאז ועד היום יש לה שבע מדליות זהב ועשר מדליות אולימפיות סך הכל. היא לא תשחטה מאתיים חופשי, לפי מה שאני מבין, בפריז. אין לה מה לחפש שם. אין לה מה לחפש שם. כן. ארבע גם יהיה לה קשה מאוד. מול טיטמוס. קשה. זה 400, תראי, היא כבר הפסידה ב-400 בטוקיו. אז זה היה נחשב, אבל עכשיו זה, אם היא תנצח עכשיו, זאת תהיה הפתעה. נכון, וזה לא רק טיטמוס, זה גם מקינטוש, שכבר גם החזיקה בשיא העולם לאיזה רגע קצר כזה שנה שעברה. זה המפגש שאנחנו הכי רוצים לראות. איפה שלא קל לדקי. כי בשמונה מאות ואלף חמש מאות, כן, זה משעמם. עכשיו אני כבר את המדליה, לא? זה יקרה. באמת... עם כל ההערכה אליה, זה קצת משעמם לראות את זה שוב ושוב ושוב במשך כל כך הרבה שנים. זה, זה מדהים, זה, זה לא נעשה אף פעם ברמה שהיא עושה את זה, אבל הקרבות האלה, תראה מה זה עשה בטוקיו. המסחה הזה מול טיטמוס, הוא היה המוקד. בטוקיו, אחד המסכים שכל העולם חיכה לראות, אז, אז המצ'אפים האלה זה העניין. זה והיא יכולה לקבוע שיאים היסטוריים אה, כמטר המסורת האמריקאית, כי היא מדורגת במקום השני במספר מדליות הזהב, שזכתה השחיינית באולימפיאדה עם שבע מדליות זהב, מקום שני מתחת לג'ני טומפסון האמריקאית, עם שמונה. אז סיכוי גבוה. כן, סיכוי גבוה מאוד, להטביח אותם חדש לכל הזמנים בפריז. וזהו, ותפרוש, מספיק. היא אמרה שלא. לא, היא רוצה את לוס אנדלס, בטח. בטח, בבית. תראה, אני רק... פלפס יחזור. באמת, ההדמיה הזאת שהם עשו של הבריכה בסופי סטדיום, זה פשוט נראה כמו איך שהיית מבקש מצ'אט GPT עכשיו, תצייר לי תחרות שחייה ב-2050, אה, תראה לי איך זה נראה. הדמיה פשוט מטורפת. Okay. אני מת לחזור לשחות שם. Okay. אתה עוד יכול? יש לך עכשיו סייקל אולימפי מלא. ארבע שנים? הקרדיטציה תקבל מאיתנו. האמת? הקרדיטציה RTV. מעניין, מעניין. אתה שם בהפסקות. תפתיע, הפרשן שקפץ למים. כן. טוב, אני חושבת שסיימנו, נכון. כן, כן. יופי. פעם באה שניפגש בבריכה זה כבר יהיה שם, לדעתי. בפריז. כנראה. מרגש, מרגש. זהו. יודע. עוד אולי נדבר עוד לפני, לך תדע. גיא ברנע, תודה רבה. בכיף גדול, תודה על הזמנה. מירי, מירי תודה, תודה לך. תודה תודה תודה, תודה, תודה. תודה, תודה. יאללה, תפגש בתוכנית הבא, בפודקאסט הבא שלנו. להתראות. ביי.